נו, איפה את? מצאת חניה? כן, מאמי שלי. אז למה את לא נכנסת? כולם פה ורק אני לבד. אני חושבת שאני חוזרת הביתה. אני מצטערת. אמא, את לא נוטשת אותי עכשיו, אוקיי? אני מחכה לך ואת באה. אני לא מסוגלת להיכנס. אני לא אעמוד בזה, יפה שלי. אמא, אבא צריך אותנו, אוקיי? ואני צריכה אותך, נו, בבקשה. את יודעת שאני אף פעם לא אעשה שום דבר שיפגע בך. את החיים שלי. אז את באה? תני לי כמה דקות ואני נכנסת. טוב? מה קורה, שקד, את בסדר? כאילו, ברור שלא אוהבים. אחת. לא טוב. לא טוב. אני לא מאמינה שאני במשפט של אבא שלי. שכל החברים שלי נגד אבא שלי. אבל את יודעת שאין לו ברירה. הוא חייב להעיד לפי חוק. אני יודעת. זה פשוט תזוי כל המצב הזה. טוב, למה את פה לבד? איפה אמא שלך? אני כבר הבאה, פשוט לא מצא מחנה. קחי, תשתי. בסדר. זה לא משנה מה יהיה, את יודעת שאנחנו נמשיך לאהוב אותך, נכון? אני יודעת. אבא, אתה בסדר?